ברבע לשש אני אמרתי לרעות, נדמה לי רעות, נראה לי הקיץ של אביה, אנחנו, מי יבוא לשמוע על יד מרדכי? ואני רוצה בכלל לשאול אילן. אתכם, כן, בואו רק תנסו גם אתם להיות במיוט, זה יעזור, כי אנחנו נרשמו 400 איש, אני רואה פה כמעט 200. אני לא בטוחה שזה בגלל שזה היה ללא עלות והכל בהתנדבות, אני חושבת שבאמת יש פה איזשהו מהלך, כי כשניסיתי לחשוב, אגב מי שלא מכיר אותי, מי שלא מהתלמידי בית לאמנות ישראלית, שמי עידית עמיחי, וזאת השנה השביעית שאני מנהלת מקום מדהים בעיניי, משנה לשנה יותר, ששמו בית לאמנות ישראלית, ומי שהיה עד למה שקרה פה לפני ששמנו אתכם במיוט, אולי הרגיש שיש פה ממש שיח של מכרים וחברים, ולפעמים אני קוראת לתלמידים שלי נאמני בית לאמנות ישראלית, כי ברגע שתלמיד נכנס, כמעט תמיד הוא ממשיך וממשיך וממשיך, וראינו את זה בסמסטר עכשיו, שלא פרסמנו כמעט את הקורסים, והתלמידים שלנו מתייצבים לארבעת הקורסים שמתקיימים עכשיו. בעצם שלושה, כי אחד דחינו. הסיבה שעשינו את השיחי גלריות האלו, וזה תהיה סדרה של חמישה מפגשים, בכל מפגש יהיו שתי תערוכות, היא לא באופן ישיר קשורה לבית לאמנות ישראלית, כי בעצם אנחנו עוסקים פה בבית בלימוד אמנות ישראלית, בהרצאות, בקורסים, על נושאים שונים, על היסטוריה של אמנות, על תמות שונות, מדי פעם אנחנו גם מסיירים בעזרתה האדיבה של רעות ברנע, או ליאת לבני, או אני, לוקחים לסיורים בתערוכות חשובות, ותלמידי האוצרות שלנו מבקרים גם במוזיאונים, במחסני המוזיאונים, אבל זה לא הדבר המרכזי שאנחנו עושים. אבל ראשית כל, מוזיאונים יקרים לליבי, כי הייתי 15 שנה אחראית על המוזיאונים במשרד התרבות, אבל אני חושבת שכל הלימודי אומנות ישראלית הזאת, שאנחנו עוסקים כבר 10 שנים מאז הקמת הבית, מביאים לא רק ללימוד מה זה אומנות, ולתובנות חדשות, ולהבנה איך להסתכל על אומנות ישראלית, אלא גם לאהבת האומנות הישראלית. יש גם הרבה תלמידים שרוכשים אומנות ישראלית, והרבה מאוד מבקרים במוזיאונים ובגלריות. ולכן אני מסכימה פה עם עודד שתיל שאמר שנכון שיש פה סוג של הסחת דעת, ואנחנו עכשיו לא שומעים את החדשות ולא רואים את הגנרלים, אבל בשביל כולנו אני אומר, אומנות היא לא בריחה, היא דרך חיים, והיא אמונה בדרך. ולכן חשבנו פה בבית לאומנות ישראלית, מה אנחנו יכולים להתנדב, מה אנחנו יכולים לעשות במצב הבלתי אפשרי שקרה למדינת ישראל. והשיחי גלריות האלו, במקומות שנעולים עכשיו, חלק מהמקומות נפגעו, אנחנו לא סתם התחלנו במוזיאון יד מרדכי, שטיל ממש פגע בו, זה מוזיאון שבדרך כלל התלמידים שלנו לא פוגשים, לא מבקרים, כי זה לא מוזיאון לאומנות פרסה, זה מוזיאון היסטורי. חשבנו שהביקור הזה במוזיאון הוא צעד הכרחי עכשיו, גם כדי להראות שאנחנו ממשיכים לבקר בתערוכות, וגם כדי לחבר את המוזיאונים ואת הגלריות לבית לאומנות ישראלית ולכם התלמידים. והפרויקט הזה, המיזם הזה נולד לפני כמה ימים, והוא תפס תאוצה, כולם הסכימו, כולם בהתנדבות, ואם יכולנו היינו עושים גם עוד יותר מחמישה מפגשים, ואולי עוד נעשה. והבחירה בחללי תצוגה אולי לא הייתה הכי מדעית, אבל הייתה מאוד אינטואיטיבית, והיה לנו ברור שיש כמה מקומות שאנחנו חייבים לפתוח מחדש, לפתוח אפילו במסך. אחד מהם זה באמת מוזיאון יד מרדכי, משואה לתקומה. יש לנו את הזכות, ואני רוצה להתחיל כבר עכשיו, כי יש לנו שעה וחצי די עמוסה בשני שיחים שונים. בשבוע הבא אנחנו נבקר בגלריות בתל אביב, גלריות שכן אפשר להיכנס לחלק, אני רואה שגלריות נפתחות, אבל הרבה מאוד אנשים לא ראו את התערוכות, הגלריה שלוש, עם התערוכה של אליוט קביק, שמאוד מתחברת למצב, בעבודה שלה עוסקת בשכול, והתערוכה של שירז גרינבאום,
שגם עוסקת במיתוס של וביתמות של מלחמת יום כיפור, שכל כך נושקת למה שקורה היום. לאחר מכן אנחנו נבקר בעין הוד, יש שם את התערוכה שעברה מקיבוץ בארי למוזיאון ינקו דדה, תערוכה של אסנת בן דב, ויש לנו את הגלריה בעין הוד, יש שם תערוכה, ואנחנו נפגוש כמה מהאומנים שמציגים שם. אנחנו שבוע אחרי זה נבקר בחניתה, שבאמת חסומה לגמרי, במיוחד עכשיו בצפון. נבקר גם במוזיאון חומה ומגדל, גם בגלריה גבול, ונסיים בבאר שבע, שגם שם שני המוזיאונים סגורים למבקרים. אבל היום אנחנו פותחים ביד מרדכי, ואנחנו נתחיל במוזיאון, שהוא הדבר המשמעותי בקיבוץ יד מרדכי, שנקרא על שם מרדכי אנילביץ', וכל המוזיאון הוא בעצם, אנחנו תכף נשמע על המהות התצוגה שם, על החזון שלו, על המוזיאון שנבנה על ידי האדריכל שרון, והתצוגה אבא קובנר. יש לנו זכות שפנינו לפרופסור אורן קפלן, שהוא כלכלן ופסיכולוג קליני, והוא, ההתמחות שלך, אורן, מאוד מחוברת אלינו, כי היא פסיכולוגיה חיובית, ואנחנו כל כך צריכים עכשיו פסיכולוגיה חיובית, וחוסן, אני יודעת שאתה מתעסק הרבה בפוסט-טראומה, ובחוסן נפשי, ואורן הוא סיפור מדהים, כי אני חושבת שיש איזו תיאוריה, אורן, שפשוט כל דבר שאתה מרגיש שאתה קצת לא מבין בו, אתה ישר הולך לעשות תואר, אז מסיבות אישיות אתה מתעסק בשנים האחרונות באומנות ובתערוכות, אז הלכת ללמוד אוצרות ומוזיאולוגיה בבית לאומנות ישראלית, וסיימת בתעודה של מצטיין, הגשת עבודה בנושא חוסן וסולידריות לטלי תמיר, והתמחית, את הסטאז' עשית ביד מרדכי ושם נשארת. ולכן היה לי טבעי לפנות אליך אורן, ולבקש ממך, גם אני יודעת שאתה נשארת ביד מרדכי ואתה בונה פרוגרמה, והסימבוליקה והמטאפורה שטיל נפל בבונקר של מרדכי אנילביץ', בונקר שאני כמנהלת מחלקת המוזיאונים סיירתי הרבה פעמים וראיתי איך ממחישים לדור הצעיר את, ה, את, ה, את הבונקר הזה בחומילה, ושם נפל טיל. וזה המוזיאון היחידי בעוטף עזה, ואני רציתי לשמוע ממך אורן, שתספר לנו על המקום הזה, אנחנו רוצים להאמין שהתוכניות שלכם יתממשו ויתגשמו בעתיד הקרוב, אחרי שכולם יחזרו הביתה. אני יודעת שאנשי יד מרדכי לא נפגעו, הצליחו להינצל, אבל הם לא שם עכשיו. אז אנחנו עכשיו באופן וירטואלי שם, ואני רוצה לבקש ממך אורן, להיכנס, לא יודעת איך להגיד, לזום, למסך, כולנו פה. טוב, אז ערב טוב לכולם. אני אעלה מצגת, אז דקה אחת. כן, מוודא רק שרואים אותה. כן, אבל תוריד, תעשה, הנה, ממש יפה, מצוין. אני ממשיכה להכניס אנשים, אבל אתה מדבר. בסדר גמור. טוב. אז ערב טוב, אני אגיד אולי איך בעצם נפגשתי עם יד מרדכי. כמו שבאמת עידית הציגה אותי, אני פסיכולוג קליני ועוסק בנושא חוסן, והייתי סטודנט בתוכנית לאוצרות, ויד מרדכי פנו אליי דרך קולגה שלי בבקשה לייעוץ. יד מרדכי, השם המלא שלו זה משועה לתקומה, ואני אדבר על זה בהמשך, אבל זה אירועים היסטוריים מאוד גדולים בציונות ובמה שהאנשים היותר מבוגרים בינינו מכירים, אבל חלפו 75-80 שנה. למי שמכיר, קצת צריך את הטרמינולוגיה, אז השואה זה באמת 39-45, והתקומה מתייחסת בעיקר להתאוששות מהשואה ובעצם הקמת מדינת ישראל. הדור הצעיר, תלמידים, הם לומדים על זה בספרי ההיסטוריה, אבל הם פחות מחוברים לזה אישית. ואני אזכיר את זה בהמשך, המוזיאון נפתח ב-1968 עם 100,000 מבקרים בשנה,
במדינה של 3 מיליון תושבים, וכיום מגיעים 15, 20, 30 אלף איש בשנה, כשהמדינה הרבה יותר גדולה, ברור שמשהו נחלש. מוזיאון היסטורי צריך גם לקבל איזשהו כל הזמן חידוש, כמו שאומנות עכשווית. ובעצם מה שהם חשבו עליו, שמעבר לשתי רגליים של שואה ותקומה, יש רגל של חוסן. רגל שבעצם מדברת על יישוב שיושב ליד הגבול עם עזה 80 שנה, מתמודד בהתחלה עם הפד העיונים ועם כל מיני דברים שקורים שם, והוא מחובר להוויה הישראלית. והרעיון היה, האם אפשר בעצם גם להתחבר בנושא חוסן למה שהיה בשואה, למרד, בוודאי לתקומה, וגם להכניס משהו עכשווי. אני חיפשתי מקום לסטאז' חלק מהלימודים שלי באוצרות, ואמרתי, אנחנו נעשה ברטר, אני אתן לכם ייעוץ ואני אעשה אצלכם באותה הזדמנות גם סטאז', וזה היה באמת תהליך מרתק. אני ראיינתי את כל ותיקי הקיבוץ, ככה מבוגרים שעוד נמצאים, על הם כבר ילדים של מקימי הקיבוץ, אבל אנשים בני 80 פלוס, ואני טיפה אזכיר את זה בהמשך, ועשינו תהליך מאוד מעניין. ומה שקורה כרגע הוא באמת בין חזוני להזוי, כן? כי הטיל הזה שגם עשה נזק מאוד גדול, כי כל מערכות המים של כיבוי אש במוזיאון נפרצו והמוזיאון נוצף, אז יש נזק אדיר, וברור שיהיה צריך לעשות שם שיפוץ, אבל זה מתחבר לאיזשהו הליך מאוד ארוך שאנחנו כבר נמצאים בו, בעצם לדבר על הנושא של החוסן, וזה כמובן מתחבר בצורה כל כך חזקה למה שקורה עכשיו. אז זה טיפה הרקע. כשסיימתי את הסטאז' וסיימתי את התוכנית, הצטרפתי לוועד המנהל של המוזיאון, ואני היום חבר בוועד המנהל, ובדיונים באמת לאיפה הדברים הולכים. מי שלא מכיר, אז יש כרגע מנהלת תקומה, זה נקרא, אז התקומה חוזרת גם בדרך אחרת, ואותו מערך לאומי שבא לדבר על איך העוטף ייראה בעתיד. אז בואו נקפוץ פנימה. ואני ארצה באמת לתת את הרקע להקמת המוזיאון. אתם רואים את התמונה של המוזיאון משמאל. אני מתאר לעצמי שחלקכם או שהייתם מזמן, ודאי יש כאלה שאולי אף פעם לא היו אפילו, אז אני אעשה איזשהו סיור יחסית מהיר בתוך חללי הצוגה, שיהיה לכם תחושה קצת איך המוזיאון נראה. בפניו של המוזיאון לאן אחרי 7 באוקטובר, אז מי שבעצם קיווה לאסקפיזם מוחלט דרך המפגש הזה, אז אני חושב שזה איזשהו מעבר ביניים כזה, כי אנחנו בהחלט קשורים, כן, למה שקרה. אז מאחר שדיברתי על חוסן, אני, לפני שאני צולל, אני רוצה שכן תחזיקו בראש משהו על הנושא הזה של מה זה חוסן, בסדר? כי זה ילווה אותנו. אז כמו שאמרנו, השאלה היא האם קיימת רגל שלישית למוזיאון, האם אפשר לייצר רגל שלישית של חוסן. המוזיאון אגב הוא גם מכון חינוכי של חינוך לשואה, שמסביר ומלמד את הדברים. והחוסן אפשר להסתכל עליו גם כערך לאומי, גם חברתי, גם אישי. זאת אומרת, הסיפור הוא בסופו של דבר איך חיים במציאות מסוימת ובצורה שהיא ברת קיימה, כלומר לאורך זמן. ואולי מה שויקטור פרנקל, שמאוד מזוהה עם השואה מצד אחד, אבל עם היכולת גם לקום ולפתוח את החיים, אומר, אפשר ליטול מן האדם את הכל חוץ מדבר אחד, את האחרונה שבחירויות אנוש, לבחור את עמדתו במערכת נסיבות מסוימות ולבחור את דרכו. ובאמת אחרי הזוועה שחווינו כולנו והולכת וממשיכה מול עינינו, אנחנו צריכים לבחור לאן ללכת. ואני תמיד מראה את הדימוי הזה של הילה בן ארי, כן, של אותה גמישות, כי בעצם חוסן, וזה אני רוצה שתחזיק ככה בראש לאורך זה, מה זה חוסן? חוסן זה גמישות, זה היכולת שלנו להיות גמישים. resilience, זה מילה בפיזיקה, כן? זה בניגוד למשהו הביטון הזה או הפלדה היצוקה שדיברנו עליו אולי בקום המדינה, אנחנו מדברים דווקא על היכולת להיות גמיש ולהתאים את עצמך למציאות. ולחוסן יש בסך הכל שני עקרונות. אחד, הוא חיצוני לנו, זה מה שיש מסביב, זה הסושיאל ספורט שלנו, זה היכולת לקבל תמיכה חברתית, גם לבקש, שהיא עוטפת, מחזקת, מצמצמת חוסר ישע, יוצרת תקווה. אנחנו יכולים לראות את הלכידות שכרגע קיימת יחסית בוודאי לקודם מסביב. והצד השני הוא פנימי יותר, זה איפה המסוגלות העצמית שלנו, כן, הסלף-אפיקסי שלנו,
איפה החוזקות שלנו, איפה אנחנו מצמצמים חוסרונים ונעשים פרואקטיביים. והשאלות האלה הן שאלות מאוד משמעותיות, כן? אם נחשוב על האמירה של ויקטור פרנקל ועל העקרונות האלה של חוסן, נתחיל לחשוב על מרדכי אנילביץ' ועל מרד גטו ורשה, ומה פתאום הם התחילו בכלל בתוך המצב הבלתי אפשרי הזה, ומה קרה ביד מרדכי בתש"ח, בכיבוש של הקיבוץ על ידי המצרים, ומה אנחנו עושים היום עם עצמנו, האם אנחנו באמת נשארים מאחורה ומסתכלים על החדשות ומזדעזעים, או שאנחנו גם נכנסים לאיזושהי עמדה פרואקטיבית ועושים עם עצמנו משהו. אז השאלות האלה הן שאלות מאוד מהותיות, וככה בגלל זה התחלתי איתם. ובואו נתחיל ככה להיכנס פנימה. עד שישי באוקטובר, אתם רואים משמאל את עמוד הפייסבוק של המוזיאון, הוא עדיין בחול המועד סוכות, עוד לא הספיקו לשנות אפילו את הדבר הזה. ומצד שני, באופן עצוב מאוד, אבל יד מרדכי הקיבוץ, כן, שבתוכו נמצא המוזיאון, חוגג בימים אלו 80 שנה לעלייתו לקרקע ב-1943, וממש היו חגיגות שהתחילו בסוכות והיו אמורים, היו אמורות להימשך בכל שלושת החודשים האלה, וכמובן שהכל השתנה בבת אחת. וכמו שאומרים הרבה פעמים באנלוגיה, כן, לאקדח מעשן במערכה הראשונה, אז פה האקדח באמת ירה במערכה הראשונה שלנו. ואולי אני אקריא את הפוסט שהמוזיאון פרסם בפייסבוק, אל מול חומות הגטאות נקים חומת בניין עמל ויצירה, כתבו מייסדי הקיבוץ במגילת היסוד של הקיבוץ יד מרדכי ב-43, לפני 80 שנה, ודבריהם צוואתם לנו גם היום, אל מול האימה וההרס נענה בעמל ויצירה, אנו נשוב אל המוזיאון, נבנה ונשקם ונספר שוב את סיפורי גבורת הרוח יחד עם הפרק החדש אותו עיצבו חברי כיתת הכוננות, ביניהם נכדיהם של לוחמי תש"ח וכוחות ממג"ב וימ"מ. זוכרים, כואבים וממשיכים. מי שלא יודע, אז באמת יש יחידת מג"ב בכניסה ליד מרדכי, והעובדה הזאת בשילוב עם כיתת הכוננות, בעצם הם הצליחו לבלום את ההתקפה, כי על יד מרדכי הייתה התקפה כמו על כל יישובי האזור, ולמרבה המזל הם באמת הצליחו להתגבר על המחבלים שתקפו אותם. אנחנו עושים צלילה ארוכה ארוכה להיסטוריה, כדי להבין איך המוזיאון הזה נוצר. יד מרדכי התחיל בנתניה, כמה שזה נשמע מוזר, קבוצה של בעצם עולים מפולין שהתאגדו ביחד, ליד מרדכי קראו מצפה ים, זה היה השם שלו, וזה איפה שנמצא היום חוף התחלת או בלו ביי בנתניה, ורק ב-1943 בעצם הם עלו לקרקע לאיפה שנמצא היום יד מרדכי. ואז התחילו להתלבט לגבי השם, הוותיקים רצו לקרוא לקיבוץ אדיר עם, כן? יש שם גבר עם ויש ניר עם, ורצו אדיר עם, אבל אז בעצם מנהיגי השומר הצעיר, ככה התחילו להגיע כל השמועות מה קרה באירופה והידיעות, והם החליטו או המליצו לחברי הקיבוץ לקרוא לו על שם מרדכי אנילביץ'. חברי הקיבוץ הם לא מאזור ורשה, אבל הם כן רבים מפולין, והם החליטו כמחווה של כבוד לקרוא כך לקיבוץ. אבל כאן נוצר משהו שאני אדבר עליו קצת, על מתח מסוים שיש סביב הדבר הזה, כי ב-48, בעצם במלחמת העצמאות, הקיבוץ ספג מכה חזקה ביותר. בעצם ותיקי הקיבוץ עמדו איתן 6 ימים, ובסופו של דבר נאלצו לסגת, והקיבוץ נכפש על ידי המצרים. אתם רואים את המגדל מים המיתולוגי שבעצם נותר על טילו למרות שהוא נפגע בצורה כל כך חזקה, גם אחרי שהמצרים כבשו אותו, גם אחרי שהחברים חזרו לקיבוץ, ובסופו של דבר הוא התמוטט והיווה איזשהו סמל שעל הרקע שלו, תכף תראו, גם הוקם הפסל של מרדכי אנילביץ'. אבל בעצם מה שקורה כאן זה שחברי הקיבוץ סופגים מכה מאוד חזקה על הרבה אנשים שנהרגו בתוך הקיבוץ עצמו, והם חשוב להם להנציח את מרדכי אנילביץ', אבל גם חשוב להם מאוד להנציח את האנשים שלהם, את הקיבוץ עצמו. ומשואה לתקומה זה כאילו משלים אחד את השני, אבל במקרה הזה הוא גם יכול להתנגש אחד בשני, ואני תכף אתייחס גם להיבט הזה שקיים.
את זה הוצאתי אגב מהספרייה הלאומית, הם עושים עבודה מאוד יפה בכל מיני דברים, כשאתה קורא את זה בהתחלה, את מה שכתוב למעלה, אבל לא נקרא את הכל כמובן, יש פה הרבה טקסט, לאחר שהייה של שעות ארוכות במרחבים המוגנים, ויש את התמונה של המשוריין הזה, אז בעצם נוצר כאן איזשהו קישור מטורף, בין ההיסטוריה, כן, של פינוי הקיבוץ ב-1948 ופינוי הקיבוץ בשביעי בנובמבר, את הילדים באמת הצליחו להציל באופן מלא, וגם את כל חברי הקיבוץ, אז ב-48 וכאן את חברי הקיבוץ, וכותבים הספרנים של הספרייה הלאומית, עבור ותיקי הקיבוץ זו אינה הפעם הראשונה בה הם משאירים מאחור את בתיהם, בלי לדעת מתי אם בכלל ישובו. כלומר, יש לנו פה באמת סיפור שבו ההיסטוריה חוזרת על עצמה ומעלה הרבה מאוד שאלות. מה שאתם רואים כאן, מצד ימין זה אתר ההנצחה לקרב על יד מרדכי מתש"ח, ואתם רואים גם לפי הכיתוב שזה אתר הנצחה, כן? אבל מצד שמאל אתם רואים את אותו אתר הנצחה, שימו לב לרובה, כן? זה אותו רובה ואותם אנשים שם ברקע, אבל החייל פה הוא חייל אמיתי מעכשיו. זאת אומרת, על השוחות של תש"ח נמצאים היום חיילים ששומרים על הקיבוץ, ולמעשה כשירו במחבלים שהתקרבו, חלק מהכיתת כוננות והאנשים עמדו בתוך השוחות האלה וירו על המחבלים, כך שכמו שהטיל נכנס לבונקר והחיילים עומדים פה בתוך השוחות, קורה כאן משהו שהוא ככה, אני חושב שהוא מטלטל, כן? כי אנחנו נוגעים בהיסטוריה בצורה כל כך קרובה. ב-51 בעצם הוקם אותו פסל, אגב כל התמונות כאן אני לא שם קרדיט כי כולם, אני אגיד, זה או מהארכיון של קיבוץ יד מרדכי ושל המוזיאון, או תמונות שאני צילמתי כי אני בניתי את הוויקיפדיה בתקופה שעשיתי את הסטאז' ביד מרדכי, בניתי את הוויקיפדיה של המוזיאון וצילמתי הרבה מאוד תמונות, אז אני כאן משתמש בהן. אז בעצם ב-51 אתם רואים כאן את האנדרטה ואת החשיפה שלה, ואומר אבא קובנר, כן, שליווה גם את התהליך הזה ואז גם את הקמת המוזיאון, ודאי יהיו כאלה שיבואו לכאן והתקשו להבין, אנדרטה זו, למה היא במקום זה? אך זאת עדיין פשוט להבין, כי פשוטה התשובה ואכזרית התשובה, מרדכי אנילביץ' וחבריו נפלו בדרך לכאן. כלומר, אבא קובנר עושה את החיבור, כן, בין מרד גטו ורשה, בעצם המאבק, כן, של אותם צעירים יהודים, והקמת המדינה ובסופו של דבר ההתמודדות, שאם אנחנו צריכים את הרצף הזה, אז אין ספק שהכיתת כוננות הזאת שעם חיילי מג"ב מצילה את הקיבוץ שוב, יש לה משהו, כן, סימבולי בדבר הזה, והשאלה איך אנחנו מבינים על זה משהו, לומדים על זה משהו, איך תלמידים יגיעו למקום הזה ויתחברו לעולם תוכן הזה, היא שאלה מאוד חשובה ומעניינת, כי ברור שאנחנו את הדבר הזה לא נוכל לשכוח ונרצה לעשות איתו משהו. אני עושה קפיצה מהירה קדימה כדי ככה להתקדם. המוזיאון עצמו נפתח ב-1968, ואני רציתי להראות לכם גם את הבול היפה הזה שבאמת מתאר את המוזיאון, שעוצב בעצם על ידי האדריכלים אריה ואלדד שרון, זה אבא ובן, הם אחראים על הרבה מאוד מבנים בארץ, הרבה מאוד מבתי החולים, סורוקה, בלינסון, הפקולטה לרפואה בתל אביב, הרבה מאוד מבנים שהם בעצם עיצבו. ואני רוצה שתשימו לב איפה שסימנתי חץ, שביום הזה שהם הולכים להשיק את המוזיאון, כן, הם אומרים נעבור על פני קבר האחים, זאת אומרת, כשפינו את יד מרדכי לפני הכיבוש המצרי, בעצם נאלצו לקבור מהר את הנופלים, את ההרוגים, לפני שמפנים את הקיבוץ, וקברו אותם בלית ברירה בקבר אחים ויצאו החוצה. והקבר אחים הזה הוא חלק בעצם מאתרי ההנצחה שנמצאים בתוך המוזיאון, ואתם רואים את הקשר. זאת אומרת, הם הולכים לפתוח את המוזיאון, אבל הם עדיין יעברו דרך אבותיהם והחברים שנמצאים שם. אנחנו נעשה הצצה יחסית מהירה בצוגות, כדי שככה תוכלו להרגיש את המקום. חלק מהצוגות דורשות כבר רענון, ללא ספק, יש פה שאלה בכלל מה זה מוזיאון כיום, והצוגות חלקם מייצגות תפיסה מוזיאלית ותיקה, והרבה מאוד שנים יש שאלות ועיסוק באיך זה צריך להיות ולאן זה הולך. אז בואו נתחיל ונראה את המוזיאון עצמו.
בכניסה שלו יש ככה איזה סיפור אנקדוטלי, יגאל תומרקין הקים פסל, אבל הפסל הזה הוא מאוד טרי, הוא בסך הכל מ-2018, לא הרבה לפני שהוא נפטר. יגאל תומרקין הוזמן לפני 50 שנה לבנות את פסל הכניסה באורך של 10 מטר, ואם אתם מסתכלים מצד שמאל על החורים האלה שיש שם, שם היה אמור להיות הפסל של יגאל תומרקין. אבל יגאל תומרקין, כמו תומרקין, הוא רב עם חברי הקיבוץ, היה שם איזה עימות, והפסל מעולם לא הוקם. ואז באמת כשהמוזיאון חגג 50 שנה, החברים פנו אליו, אל תומרקין, וביקשו שהוא בכל זאת יגיע. וזה פסל אחר, הפסל של הסבאפור, והוא נמצא בכניסה, ככה בעצם נראית הכניסה למוזיאון. ואתם כבר מזהים באמת את את קירות הבטון החשופים, הם ככה, המוזיאון כולו נמצא, כן, באמת נראה כמו בונקר אחד גדול. כאשר יש פה איזה שילוב מעניין באמת בין העכשווי, כמובן, עכשווי זה אומר הקיבוץ לעומת השואה. ואומר אבא קובנר, ספרו את הסיפור שלכם במבואה מעל האדמה, וכאן אתם רואים את המבואה מעל האדמה, ואז מתחת לאדמה, בשורשים, ספרו על השורשים שלכם, על סיפור המרד, על מרד גטו ורשה. אז בכניסה בעצם רואים את הקרב על יד מרדכי, כן? והוא, כמו שאתם מבינים, כבר גם דורש הרבה שינויים ושיפוצים, ופה אתם תראו, אני אדגיש את זה בשקופית הזאת, מצד שמאל אתם רואים בעצם איזושהי ירידה למרתף, כמו ירידה למקלט, ושם בעצם יתחיל הסיפור גם של השואה והמרד, ויש פה תסוגות שמתחילה באיזשהו אולם גדול שנקרא בית אנילביץ', ובתוכו בעצם רואים את השגשוג היהודי בפולין שלפני המלחמה, בעיקר את ורשה. למשל בתמונה שמשמאל, מה שאתם רואים זה יהודים מכל מיני סוגים. אתם רואים שם חייל יהודי שמגיע לבקר את המשפחה שלו, ואתם רואים אנשים שהם חילוניים ודתיים, ואת הפיזור של... ובעצם התלמידים עוברים מחדר לחדר, מקבלים איזושהי הדרכה, שהיא חלק מאוד מאוד חשוב בתוך הסיור הזה, בתוך המוזיאון. זה אתר דווקא גלריה חדשה יחסית, שנקראת גלריית השנה הראשונה למלחמה, מתואר שם בעצם אותו מהלך שבו מתחילים לצמצם את הזכויות של היהודים, הטלאי הצהוב, עד שמכנסים את כל יהודי ורשה בעצם לתוך הגטו, מי שלא הצליח לברוח מזרחה. ואז יש מודל של גטו ורשה, בעצם אנשים עומדים על הגשר שמייצג את אותו גשר שחצה את המעל הגטו מצד לצד. זה מודל מדויק ביחס של 1 ל-100 של הגטו עצמו, והוא מפורט ומתואר, וגם כחלק מהדרכה מאוד נרחבת שמוצגת שם. גם יש שם קצת אמצעים אורקוליים. ואז הבונקר, הבונקר נקרא מילה 18, זה פשוט הכתובת של הבונקר, ושם הסתתרו הלוחמים, ויש כאן איזשהו סרט, יש איזה סרט הוליוודי על מרד גטו ורשה מ-2002, אז חלקים ממנו מוצגים פה, בעצם מתארים או לנסים להמחיש קצת בעיקר תלמידים או חיילים שמגיעים את המהלך, איך יזמו את המרד, ואיך שרדו בעצם כמעט חודש שלם בתנאים לא תנאים בתוך המהלך הזה. ואז ככה נראה הבונקר היום. מצד ימין אתם רואים את התמונה שהראיתי לכם, ומצד שמאל אתם רואים גם את הטיל שנכנס פנימה לתוך הבונקר מצד אחד, ובאמצע את הפיצוץ, כן, בעצם פיצוץ המים שהציף את כל המוזיאון ובוודאי עד למטה. אני חושב שיש כאן משהו שכן, בסופו של דבר הדגם עצמו הוא משוחזר, כן, הרי זה לא הדבר האותנטי. הטיל הוא בהחלט הדבר האותנטי, זאת אומרת אנחנו רואים כאן משהו שלדעתי, וזה מה שאמרתי גם בישיבה של ההנהלה, שאת הטיל הזה צריך להשאיר. זאת אומרת, יש פה חלקים שצריך לתעד אותם, להשאיר אותם, ויש פה איזשהו חור, כן, עד שרואים את הרקיע, כן, אפשר לראות את הכוכבים ברצף מתוך הבונקר. יש כאן משהו מאוד מאוד דרמטי שבעצם קורה מול עינינו. כשיוצאים מהבונקר ומתחילים בעצם כבר לסיים את החלק של השואה, יש קיר מאוד מרשים שנקרא כותל המרי, שעליו חקוקים שמות של 250 יחידות של תנועות התנגדות יהודיות בכל אירופה,
בזמן השואה, לאבא קובנר היה מאוד חשוב, בגלל שהרי יד מרדכי שייך לשומר הצעיר, ומרדכי אנילביץ' שייך לתנועת השומר הצעיר, אבל היה לו חשוב שזה יהיה משהו אוניברסלי, שזה לא דווקא יתקשר רק לשומר הצעיר, ובעצם יש כאן הטרוגניות מאוד רבה במיקומים, בשיוכים וכו'. ומפה בעצם עולים, ומתחילה התקומה, ולא במקרה יש פה חלונות גדולים, שנפתחים ודרכם רואים את אותם קברי חללים, כן, החיבור הטבעי בין העבר לבין ההקמה והמחיר שהקיבוץ שילם על אותה תקומה. ופה בעצם נפתח מסדרון שיש עליו לא מעט מרירות, כי זה נכון שכל המוזיאון היה צריך ככה עוד איזה רענון, אבל החלקים של השואה היה כסף, כי יש את ועידת התביעות ויש מקורות שתומכים בדברים שקשורים לשואה, אבל דווקא את החלק של התקומה היה פחות משאבים, ובסופו של דבר כשאתה מסתכל איך אתה מקדם מוזיאון, אתה תלוי במשאבים, ולא סתם יש איזו מרירות מסוימת בקיבוץ, בהרגשה, ואני מדבר פה על הקיבוץ עצמו והקשר שלו למוזיאון, כן? שאת הטרגדיה האישית שלהם, את המחיר שהם עצמם שילמו במלחמת העצמאות, אין לו מספיק ביטוי, ובאיזושהי צורה הוא טיפה מוזנח, ואני חושב שמשהו שבאמת קרה כרגע, אולי מאוד ישפיע על איך הדברים יהיו. אני כן רוצה להזכיר, מי שלא מכיר את הנהלת המוזיאון, אז יעל שטאובר היא המנכ"לית, יעל הייתה סגן אלוף בחיל האוויר, והיא הייתה ביד ושם, ומשם היא הגיעה בעצם למוזיאון, הרקע שלה הוא שואה, וניתאי קרן, שהוא יו"ר הוועד המנהל בהתנדבות, הוא גם מזכיר הקיבוץ של יד מרדכי, וכאמור אנחנו ככה בתוך הוועד המנהל עסוקים מאוד בשאלה לאן פניו של המוזיאון. וכאן אני עושה את החיבור, ובזה ככה אני אנסה לסכם את הדברים. אז אם השואה הוא משבר, אסון, טראומה, והתקומה כפי שאבא קובנר מנסה למצב אותה, היא ההתאוששות, ההחלמה, התחייה, והוא כבר מתחיל ממרד גטו ורשה ומלחמת העצמאות, וכמו שאמרתי, אבל לאן זה הולך? כי בעצם זו היסטוריה, ועכשיו מה המקום העכשווי שלה? אז אם נסתכל על עוטף עזה, עוטף עזה, גם אם ישנו לו את השם, זה לא רק השם, כי ברור לכולם שזה לא יכול לחזור להיות מה שהיה קודם, ויש שאלה מאוד עמוקה, מה יקרה שם? אז באמת מנהלת תקומה, אני חושב ששמו אדם מאוד ראוי ומתאים לזה, משה אדרי מי שמכיר, אז אני חושב שבאמת יש שם פעולה מאוד נמרצת, אבל יש שאלות מאוד עמוקות, והמחשבה היא שמוזיאון יד מרדכי הוא בעצם המוזיאון המוכר היחידי שקיים בעוטף, הוא כמובן המוזיאון היחידי לנושא שואה בדרום, אבל כללית הוא מוזיאון. עכשיו מוזיאון בתפקיד שלו יש לו משהו של איסוף, של שימור, וכפי שאנחנו רואים את זה, זה טבעי שמוזיאון יד מרדכי הוא זה שירכז בעצם את ההנצחה, ואולי גם את התקומה לא יודע אם אפשר לקרוא לזה לקח, אבל משהו שאנחנו יכולים לקחת מהדבר הזה. מצד שני אנחנו מבינים שכל היישובים מסביב ספגו חלקם מכות איומות שקשה לדמיין, ולכן ברור לנו שגם ראוי ונכון, וזה יקרה, שבכל יישוב ויישוב כזה, כן, בארי למשל, יהיה להם איזשהו מקום להנצחה של מה שקרה שם. ולכן המחשבה שמצד אחד המוזיאון ירכז משהו, אבל לבנות למשל מצב שבו אנשים מבקרים, ועם האוטובוס הם ימשיכו אחר כך למקומות ההנצחה השונים שנמצאים מסביב. אבל יש פה כמובן, ופה אני חוזר לתפקיד שלי ולאיך התחברתי למוזיאון, לשאלה של איך בונים אבל רגל שלישית. כי אני חושב שאי אפשר להישאר רק עם ההיסטוריה, צריך להסתכל גם באיזושהי צורה קדימה. ואני חושב שלתת ריפריימינג מסוים, שאומר משואה לתקומה סיפורו של החוסן הישראלי או משהו בכיוון הזה, יכול להיות מאוד משמעותי בהתפתחות של המוזיאון. אני אשאיר את זה אחר כך לשאלות, אבל אני רוצה להראות לכם משהו, דווקא שהוא לא קשור למוזיאון. אבל כשרואים מצב היום כל כך מסביב, אומר, איך בכלל יחזרו, כן? אז אני רוצה להראות לכם משהו
שנראה היום הזוי, כן? אנחנו מסתכלים, אתם מסתכלים עכשיו על משהו שמפורסם על ידי האום. לאום יש משהו שנקרא World Happiness Report. כלומר, בעצם האום מדרג את מדינות העולם לפי רמת האושר שלהם באלף. זה לא איזה שמחה גדולה, אני רוצה להדגיש, כן? אלא זה יותר חוסן, well-being, תחושת קהילתיות, תחושת משמעות. ואני מראה לכם איפה ישראל, זה נשמע נורא מוזר, אבל יש 137 מדינות, אפגניסטן בסוף, וישראל ב-2023 הייתה במקום הרביעי בעולם, ולא מהסוף. זאת אומרת, פינלנד, דנמרק, איסלנד וישראל. לצערי, גם בגלל מה שקרה לפני 7 באוקטובר, וגם בוודאי מה שקרה לנו כרגע, אנחנו נזוז כמה מקומות, אז נזוז 10 מקומות, נזוז 15 מקומות, אבל עדיין ישראל היא פלא מהבחינה הזאת, כי יש פה מצב, שאתה אומר מצב ביטחוני, וכל מיני דברים נוראים קורים, ומה עובר לאנשים בראש? מה עושה אותם בסופו של דבר, מרוצים במידה מסוימת, עם כל זה שהם יקטרו וכולי, מה נותן איזה חיבור? והתשובה, אני מזכיר לכם, זה בחוסן. כי החוסן, מה הוא עושה? כן? אם נזכור רגע את המימדים שנתתי, מצד אחד, social support, אז אפילו במאבקים שהיו לפני 7 באוקטובר, אז היו כאלה שאמרו את זה והיו כאלה שאמרו את זה, אבל בתוך הקבוצה שלך, כן, אחים לנשק, הרגישו שהם חלק מקבוצה, אז משהו בחיבור החזק הזה לקהילה, והסלף אפיקסי, כן, אם תרצו אין זו אגדה, משהו בחלק של האתוס, של סטארט-אפ ניישן, של הפרואקטיביות, של יזמות, שלא רואים את זה בהרבה מאוד מקומות, ואני חושב שאנחנו נמצאים בתוך המלחמה, ותושבי יד מרדכי, הקיבוץ עצמו, פונו משם כולם כמובן, וזה תקופת אי ודאות, אבל אני חושב שההסתכלות קדימה, ואנחנו חייבים, ושאלנו את עצמנו, האם זה הזמן להתחיל להסתכל קדימה, וגם למסקנה שברור מאליו, זה הזמן להסתכל קדימה, לראות ולאסוף אולי תוך כדי, אולי אפילו לעשות פעילויות מסוימות בתוך המוזיאון, לראות את הטיל הזה איך הוא עובד, ולהתחיל לחשוב על ההמשך, והתהליכים האלה של החשיבה התחילו הרבה קודם לאירוע, אבל אין ספק שעכשיו הם ישימו את זה על הגריל בצורה הרבה הרבה יותר משמעותית וחזקה. אז כן, תודה אורן, זה באמת היה מאוד חשוב להתחיל עם הדברים שאתה אומר, כי יש כזה כאב ותחושה של אבל, ומצד שני יש כזאת סולידריות בחברה האזרחית, והנה אתה מראה לנו את זה במספרים, אמנם המספרים לא מעודכנים להיום, אבל זה נותן תקווה שאולי באמת אנשים ימצאו את הכוחות וכן ירגישו שיש להם משמעות, מה שאמרת בשיקופית הראשונה, וידעו את הדרך. אז אורן, זה היה ממש מרתק לי לפחות, ואני רואה שנשארו פה מספר אנשים, אז גם אני אראה עוד כמה. ואני רוצה לומר שבמעבר לא כל כך חד, בקיבוץ יד מרדכי, קיימת גם גלריה לאמנות עכשווית, שנולדה מעשה הנצחה אישי, שחברת קיבוץ, ואני אבקש מיד מרבית הררי האוצרת, שהיא אוצרת שם למעלה או קרוב ל10 שנים, מ-2016 אם אני לא טועה, 2013 כבר, לא להוריד לך. 13 שנה, מ-2010. נכון, אני הייתי אז במשרד התרבות, והגלריה ביקשה הכרה, והיה תנאי שרק אם תהיה שם אוצרת, ורבית הייתה בוגרת מצטיינת של איזה תוכנית עוצרות, נדמה לי שכבר נסגרה, בקלישר, ואז עדנה מושנזון אמרה, אני אלווה אותה, היא תהיה חניכה שלי, ותמי קץ פריימן, שהייתה המורה שלך, עכשיו היא מורה אצלנו, והיא סיפרה שאתה היית מצטיינת בלימודים, אבל גם מצטיינת בעוצרות, בהרבה גלריות עצמאיות, כמו ברמת השרון ועוד. והגלריה דנה הפכה להיות ממקום קטן מאוד בשטח, למקום מעדות אישית, שמישהי ביקרה ולבטה ובחנה ופיתחה על הגלריה, באמת עשתה פעילות מקצועית מראשית הדרך, והביאה אומנים שלפעמים הציגו לראשונה אצלך, והתערוכה שנמצאת היום בתוך הגלריה, שחשבתי לבקר בה שבוע לפני, בשבת לפני, כעשר גלריה באזור, והיא עכשיו, כמובן אי אפשר להיכנס אליה. מוצגת שם תערוכת יחיד, שאיילת השחר כהן, שגם נמצאת איתנו, שהגיעה עם מרצה במוסררה,
והגיעה, ויושבות שתיהן בבית, ואני ביקשתי מהם שיתארו את התערוכה המאוד גם מטאפורית שקיימת, אבל זה מעניין שבקיבוץ כזה קטן, עם מעט אנשים, מתקיימת פעילות מהעבר ההיסטורי עד האמנות הכי הכי עכשווית שיש. אז רבית ואיילת, המיקרופון שלכם. תודה. אני רוצה להגיד שהדברים שאורן סיפר הם ממש הקדמה שאני אעזר בה, כי אי אפשר לספר על הגלריה ביד מרדכי, שהיא אכן תוצר של מעשה הנצחה אישי של בת קיבוץ, תכף אני אספר עליה, בלי להתייחס להיסטוריה של הגלריה, כי הרבה סיפורים מההיסטוריה של הגלריה ודברים שאורן הזכיר חלחלו לתוך התערוכות שעצרתי במקום. אחרי זה, אחרי שנת תערוכות ראשונה שעצרתי שם, הבנתי שכדי שהגלריה הזאת תקבל משמעות, כי באמת גלריה קטנה ורחוקה מהמרכז, היא רק התחילה לעמוד על הרגליים ולקבל תמיכה ממשרד התרבות, יהיה נכון להתייחס לחומרים שעולים מתוך הקיבוץ. מהר מאוד הבנתי שזה קיבוץ שמאוד חי עדיין את הטראומה של 48, שהוא רווי אתרי זיכרון והנצחה שאורן קצת הראה במצגת שלו. בעצם יש שם, כמו שהקיבוץ בנוי בין שלוש גבעות, הוא בעצם בנוי בין שלושה אתרי זיכרון והנצחה, אחד זה הפסל של מרדכי אנילביץ' מגדל המים שנפל, האתר השני זה אתר שחזור הקרב של מלחמת תש"ח, והשלישי הוא כמובן המוזיאון לשואה לתקומה. הגלריה עצמה הוקמה על ידי רחל דביר, בת קיבוץ, ילידת קיבוץ, יתומת קיבוץ, שפונתה מהקיבוץ במבצע תינוק, שם עם המשוריינים ב-48, שביתה נפטרה ממחלה בגיל צעיר, והחליטה להנציח את זכרה באמצעות הקמת גלריה שנושאת את שמה, דנה גלריה לאומנות. הגלריה הוקמה במבנה משנת 1943, שהיה המאפייה הראשונה של הקיבוץ, אפשר לראות אותו כאן בתמונה. מבנה מאוד מיוחד, שרחל בחרה בו כדי להפוך אותו לגלריה, שימש כ-22 שנה כמאפייה של הקיבוץ, ובהמשך כסלון לתפירה עילית. התערוכה הראשונה שבה התחלתי להתייחס לאתרי זיכרון והנצחה בקיבוץ, הייתה תערוכת היחיד של שחר מרקוס, שנקראתה פועל ההנצחה. הפעולה שהוא עשה זה פשוט ליצור בובות קרטון בדמותו, ולשתול אותן באתרי הזיכרון והנצחה השונים בקיבוץ, ולייצר מהם גם תצלומים, וגם עבודות וידאו. אגב, שניים מהתצלומים צולמו בתוך הבונקר של אנילביץ' שכרגע ניזוק, ובמקרה תצלום שנוצר בתוך אתר שחזור הקרב, הוא הציב את בובות הקרטון שלו כנגד חיילי הברזל שנטועים שם בגבעה, שמנציחים בעצם את רגע ההשתלטות על הקיבוץ, את רגע האימה. כמה זה אקטואלי להיום. מאוד שתי תמונות משם, תמשיכי. היו גם תערוכות אחרות שהתייחסו לענפי משק בקיבוץ, כמו התערוכה של הילה אמרם, שנעשתה בשיתוף פעולה עם המחברות של יד מרדכי, היא השתילה חפצים בתוך הכברות, שאתם רואים, הדבורים היו פועלות עמלניות בתערוכה שלה. אני אעשה. זאת תערוכה של, אני קצת מזכירה כדי שתראו איך הגלריה מתייחסת בעצם להיסטוריה של הקיבוץ בצורה מתוחכמת. זאת אומרת, לא כל פעם חפירה בארכיון של הקיבוץ, למרות גם את זה אני עושה הרבה, לא כל פעם ביקור בכל אתרי הזיכרון והנצחה, אלא התייחסות לכל מיני צדדים של הקיבוץ. גם קיבוץ שעובר הפרטה ומשתנה, גם אתרי משק, ענפי משק שונים כמו המחברות, גם ההיסטוריה של המבנה של הגלריה עצמה, גם ההיסטוריה המשתנה של קיבוץ שנמצא באזור ביטחוני שסוע. זו דוגמה למשל מתוך תערוכה של, הייתה שיתוף פעולה ראשון בין גיל יפמן ודוב אורנר, בין קיבוץ חצרים, דוב אורנר הוא בין קיבוץ חצרים, הסמוך ליד מרדכי, כשהעלינו את התערוכה 2016 הוא היה כמעט בין 90, דמיינו. הם יצרו שיתוף פעולה שבו הם ארגו אדרות, סמלות, מתוך רישומים וצילומים של השניים, וצילמו איתם תצלומים, הפקת אופנה בעצם הזויה בקיבוץ, שבה הם משוטטים גם סתם במדשאות ובבתים הישנים של הקיבוץ, אבל גם כנגד אתרי הזיכרון והנצחה של הקיבוץ, כן? הצילום הזה של מרדכי אנילביץ' עם מגדל המים שנפל ברקע, נכנס להמון תערוכות בגלריה, כולל התערוכה של איילת השחר שיושבת כרגע לידי ותתייחס אליו. בשנים האחרונות גם יצא שאחרי קצת פאוזה, הפוגה מסוימת מהתעסקות בהיסטוריה הישירה של הקיבוץ, שהיא רוויה בהמון מוות ולא תמיד קל להתעסק איתה, אחרי הפסקה מסוימת, אחרי הקורונה, חזרתי להתייחס להיסטוריה של הקיבוץ, גם
לפי רעיונות של אומנים שהזמנתי להציג בגלריה. זה דימוי מתוך התערוכה של עירית חמו, שיצרה שם גן זיכרון שהוא בעצם קפסולה של פיסול ישראלי מכל מיני מקומות בארץ, כולל מגדל המים שקרס ביד מרדכי שרואים אותו שם באמצע, יצרה מעין גן פסלים שיצרה מעליו סופת אבק, שכיסתה אותו בדוק אבק, מין קפסולה כזאת שעמדה בזמן. ונדב וייסמן, שלא יכולתי שלא להביא דימוי מהתערוכה שלו, שנקראתה תת קרקע, ונעצרה שם והוצגה שם ב-2021, כל הגלריה כולה הפכה לסוג של נוף תת-קרקעי, הוא ממש התייחס ישירות לקיום תת-קרקעי, הן במקלטים ובונקרים של תושבי הקיבוץ, והן במנהרות שאנחנו עכשיו רק מגלים את עומקן, אלה היו תבליטי קיר של נופים תת-קרקעיים משולבים בהקרנות, כל התערוכות כולה נמצאות באתר הגלריה, זה רק כדי להראות שהגלריה הזאת חיה את הקיבוץ הזה, נושמת את הקיבוץ הזה, את הטראומה שעבר ב-48, ודאי את הטראומה החדשה, משם מגיעה המשמעות שלה. גם בתערוכה של איילת השחר, שיושבת כאן לידי, עדיין נדב, התחילה מחיבור של איילת לאנשים בקיבוץ, לאתרים בקיבוץ, לסיפורים בקיבוץ, גם איילת עברה אינספור שיחות עם חברים ותיקים, התערוכה שלה נפתחה במעמד חגיגות ה-80 של הקיבוץ, כפי שאורן הזכיר, שבדיוק התחילו באזור סוכות ונועדו להימשך 3 חודשים, אחד האירועים המרכזיים היה פתיחת התערוכה של איילת, שחגגה גם 80 שנה לקיבוץ, אבל גם 80 שנה לשולמית ארצי, הספרנית לא הראשונה של הקיבוץ, אבל ספרנית שיצאה לגמלאות לפני כ-15 שנה, ומאז היא אוספת באדיקות ספרים ישנים שנזרקו, שאין להם דורש, שהושלחו גם מספריית הקיבוץ, גם אנשים אחרים, בתוך הבונקר הישן הזה שאתם רואים כרגע צילום שלו, זה בונקר מלפני 48 שנמצא ממש בגב של הגלריה, הוא הוקם כדי להגן על הגנרטור הראשון של הקיבוץ, וכמובן גם שימש כמקלט לחברים. וכשבנו כבר ממדים בקיבוץ ואמצעי מיגון חדשים, הוא הפך לסוג של מחסן ספרים, כן? בונקר נטוש שמכיל היום קפסולה של ידע, ספרים נטושים שהושלחו ונאגרו ונשמרו שם. והילד הכירה את שולה באחת מהפתיחות של התערוכות שהיא באה לראות בגלריה, ומכאן אני נותנת לה להמריא אל תערוכת הכישופים שלה, שהיא קולה קולאז'ים, שנעשו מתוך ספרים, כמאה ספרים שהיא אספה ולקטה בביקורים ובשיחות עם שולמית בתוך מחסן הספרים, בארכיון הקיבוץ ובכלל בשיחות עם חברים. אני באמת נורא שמחתי שרבית הזמינה אותי, כי... זאת שולמית הספרנית. נכון, זאת שולמית הספרנית. רבית הזמינה אותי להציג בתערוכה, להציג בגלריה דנה, וגלריה דנה, זה היה ברור ש... אני עוזבת את כל נכסיי בתל אביב, ואני נוסעת לשם, ואני מכירה שם, אני נכנסת להרפתקה, ואני מכירה אנשים חדשים שיקחו אותי לאן שיקחו אותי, ולשמחתי הכרתי את שולה, שולמית ארצי, שנראתה לי קצת כמו אישה מבוגרת וגם ילדה ביחד, והיא הובילה אותי בקיבוץ, בעצם היא הייתה העיניים שלי בקיבוץ, דרכה הכרתי את הקיבוץ בצורה מאוד מיוחדת. דרכה הכרתי אנשים מיוחדים ומקומות שהם בעיקר נמצאים בפריפריה של הקיבוץ, למשל הקריחייה של שולה, שמסתבר שהיא גם קורכת ספרים. היא קורכת 20 ספרים בחודש בערך, לילדי הגן, לארכיון, לאנשים בקיבוצים אחרים, היא אפילו שמה מודעה בחדר האוכל, שמי שרוצה מוזמן, היא תכרוך לו בחינם. הנה, מעירים לי פה ששולה עוזרת בימים אלו בספריית יד בן צבי, אז היא ממשיכה לעזור. וואו, אוקיי. אז דרך שולה הכרתי, בעצם נכנסתי לבונקר הזה, והבונקר הזה באמת מכיל מין שני מסדרונות קטנים של ספרים, וגם חלל אחד, ואני לקטתי, מבחינתי זו הייתה הרפתקה מדהימה, כי אני בשנים האחרונות עובדת מתוך ספרים, ספרים שאני מוצאת ברחוב, בספריות קהילתיות, שאני אוספת מעזבונות, שאני מקבלת במתנה, שאני קונה מחנויות יד שנייה, וזה המרחב שאני מתייחסת אליו, וכשנכנסתי לבונקר והיא נתנה לי יד חופשית בו, אז לקחתי מתוכו ספרים לסטודיו שלי בתל אביב, והתחלתי לקרוא אותם, בחרתי אותם בכל מיני אופנים, גם לפי הכותרת שלהם, גם לפי הנראות שלהם,
ויצרתי בעצם מתוך הספרים האלה נוצרה תערוכה. זה מראה של החלל, אפשר לראות בקיר המרכזי ממול את העבודה שהיא עבודה מרכזית, והיא בעצם מחברת, היא גם קולאז' בחלל, היא מחברת בין צילום של הספרייה שקודם ראיתם ששולה יושבת בה, לבין ארבעה קולאז'ים שיצרתי מתוך ספרים מתוך הספרייה הזאת, ושלושה וידאוים שנמצאים במסכים. כל אחד מהקולאז'ים מתייחס לאיזשהו גוף אחר של ספרים, או גוף ידע, או מיקום שונה שלהם בתוך הספרייה. נכון? יש לך פה קולאז' שמתייחס לספרים שקשורים לארכיאולוגיה והיסטוריה, ובעצם מוקמו בתחתית הספרייה, נכון. קרוב לאדמה. נכון, זה למשל, זה הקולאז' הזה, חלקו אפשר לראות אותו, הוא בעצם מתייחס לקרקעית של הספרייה, ובקרקעית של הספרייה היו מונחים ספרים, בכלל זה שעטנז של ספרים, יש ניסיון לסדר, יש ניסיון לכתוב על המדפים, נושאים, שמות של סופרים, אבל המרחב הוא גם קצת כאוטי, כי שולה היא אספנית, והיא מכניסה לתוך הספרייה כל מיני חפצים שהקיבוץ, שבני הקיבוץ זורקים למרחב הציבורי. אז היא אוספת גם את החפצים, והיא מכניסה אותם לספרייה, וחלקם נמצאים גם בחלק מהמדפים, וגם בקריחייה שלה. אז אתם יכולים לראות פה, יש פה שני קולאז'ים שבעצם נוכחים בהם גם הספרים וגם חומרים שהוצאתי מתוך הספרים, טקסטים, דימויים שבהם משלל עולמות, בעיקר מתוך ספרים שמתייחסים לתרבות המקומית של ישראל, ושלושה וידאוים, והוידאוים האלה הם מספרים, הם מדברים על שלוש פעולות של שולה, בתוך כל הכאוס הזה של הספרים, החגיגה הזאת, אין סוף חומרים וידע שנמצאים שם בצורות שונות, אז הפעולה של הכריכה של הספר היא פעולה מאוד סדורה. הפעולה הראשונה ששולה עושה זה בעצם לנתק את הספרים הישנים מתוך הכריכה שלהם. הפעולה השנייה שהיא עושה זה לכתוב על הספרים את הגודל של הכריכה, והפעולה השלישית שהיא עושה זה לקטלג אותם בשלוש סלסלאות, כל אחת בגודל אחר. למה? כדי שהכריכות האלה יהיו מוכנות בעצם לכריכה מחודשת של דפים או ספרים קוראים שיגיעו אליה. אלה הידיים של שולה המדהימה, הידיים של אישה עובדת וגם מאוד מקושטות, והאופן שהיא עושה את זה, היא יושבת על הרצפה והיא עושה את הפעולה הזאת כמו אישה שמחוברת לאדמה, אשת אדמה. אישה עובדת ואישה מרפאת. ומרפאת. גם מתקנת ספרים ומרפאת. ומוצאת להם בתים חדשים. ומוצאת להם בתים חדשים, נכון? חלק מהעבודות בעצם, רבית קראה לזה גינות קטנות, כי יש שם חיבור באמת גם בין הספרים לבין חומרים אורגניים שמצאתי בקיבוץ, בין הגלריה לספרייה, לבונקר. אפשר לראות שהם באים מעולמות שונים, אפשר לראות את הסבך שיש ליד הגלריה. הקיבוץ עצמו יש לו גינון מאוד מאוד נאה ויפה, מאוד מתורבת, אבל באזור של הגלריה, מאחורי הגלריה ובאזור של הבונקר, יש סבך מאוד גדול של כל מיני ענפים עתיקים ודברים שנשזרים לתוכם. אז צילמתי את זה והכנסתי פנימה, ובעצם נתתי לצילומים האלה להיות בתוך הכריכות הריקות ששולה בעצם משתמשת בהם לפני שהיא כורכת ספרים חדשים. זה דימוי אחד שנמצא על המדף הזה או על הגינה הזאת, זה דימוי שיש בו גם טקסט קצר, אישיות האדם, גם את המזוודה הזאת שהיא מסדרת וממשטרת את הסכום שאנחנו כאנשי תרבות משתמשים בו,
וגם את הצמחים האלה שהם משתוללים שם, זה צמחים שאספתי וייבשתי ליד הבונקר, ליד הגלריה. וזה מדף שני, שהכריכות מסתירות אחת את השנייה, ויש שם חלקי מילים, אפשר ללקט את המילים, זאת אומרת גם פעולת הליקוט שלי, של החומרים האורגניים, וגם הפעולה של השזירה ושל החיבור, והפעולה הקולאז'ית הזאת, היא לא רק פעולה של תהליך עבודה, היא גם נמסרת לצופה כדי שהוא יקרא את העבודה באופן הזה, שהוא יתחיל ללקט את החומרים, לאסוף אותם ולעשות את הקולאז' שלו. על הקיר הנגדי יש שתי עבודות שהן שונות מאוד אחת מהשנייה, אבל הן קשורות לטקסטים שנמצאים בתוך הספרים. עבודה אחת היא קבוצה של דימויים, של ניירות ממוסגרים. בעצם הניירות האלה הם ניירות שיש עליהם שמות ויצירים של ז'אן פרוור. המילים שמופיעות שם הם מילים שבאופן דדאיסטי כזה בניתי מהם איזשהו תצריף, איזשהו משפט. המילים הם פת שחרית, ביטול זמן, בשבילך אהובתי, המבקר, אזור חופשי והגן. כל מילה היא משמעותית עבורי, ומי שרוצה יכול בעצם להרים את הדף ולראות את השיר מצידו השני, כיוון שאין זכוכית על העבודה. יוצא שגם את קצת כמו שולה שמפרקת את הספרים מהכריכה שלהם, מפרקת את השירים מהכותרות שלהם, ולא מתייחסת לתוכן, אלא רק לצורה של הדפסת הכותרת על הנייר, לגופן, לגודל, להנחה על הנייר. לסוג הנייר, לאופן שהנייר נקרא, נכון, החומר עצמו והפונט והייצוג שלו, הם תמיד מעניינים אותי בצד מסוים של העבודה. והעבודה השנייה היא עבודה שאני קוראת לה הגן של אלן קלר, והיא מבוססת על ביוגרפיה שלקחתי מתוך הבונקר, מתוך הספרייה הזאת, ביוגרפיה של אלן קלר, שספר מקסים. קראתי כמה ביוגרפיות בתוך כל הספרים שלקחתי, אחת מהם הייתה של אלן קלר, השנייה הייתה של יוסף טרומפלדור, והשלישית של תומאס אדיסון. שלוש ביוגרפיות שלא קשורות אחת לשנייה, אבל כל אחת ממש מתוקה, כתובה בצורה נורא נורא יפה, ואלן קלר במיוחד עניינה אותי, בגלל שאני באה מצילום, מהמדיום הצילומי, והמקום של העיוורון שלה, והאופן שבו היא חווה את העולם, מתוך החושך, מאוד עניין אותי, אז העבודה הזאת בעצם ימין מתייחסת לזה. את יכולה להגדיל את זה, את העבודה הזאת? אני כבר אגביל אותה, זה המשפטים של הממוסגרים. צריך גם לומר שהעיסוק בעיוורון וראייה, באור וחושך, מאוד נובע גם מהרקע של הילד כצלמת. זאת אומרת, בראש ובראשונה, היום היא עושה בעיקר קולאז'ים, אבל בהחלט גם מצלמת צילומים ישירים שגם מופיעים בתערוכה וגם נכנסים לתוך קולאז'ים. אז פה אפשר לראות את הדפים הלבנים שאפשר להזיז אותם ולראות את השיר מאחורה שהמשפט פה מייצג. זאת הגינה של אלן קלר, זה בעצם מדף שעליו יש כריכות, יש ספרים שיצרתי להם כריכות חדשות מתוך איזה צילומים מטופלים של צמחים וחומרים אורגניים, כאשר הצילום שנמצא מאחורה בבקגראונד הוא צילום שיש בו שבע מילים שאלן קלר ביקשה ללמוד בגיל 8, להבין אותה. טולטמת מירי רגב, למה מקצטטים אותה, אדי? חיזבאללה מורתה, אמרה מירי רגב? מי את? סליחה, רגע, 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 אני מנסה למצוא את מי ששמה מיוט. שמונה מילים שאלן קלר ביקשה לדעת בגיל 8, שבע מילים שאלן קלר ביקשה לדעת בגיל 8, והאופן שבו אלן קלר למדה את העולם, או למדה את השפה, התחיל מהמקום, מתוך החושך, מתוך העיוורון, זה התחיל ממילים, ואחר כך זה עבר, מתוך המילים היא בנתה משפטים עילגים,
ומתוך המשפטים העילגים היא בנתה סיפורים. בביוגרפיה שלה מופיעים סיפורים שהיא כתבה בגיל 8, בגיל 9, בגיל 10. סיפורים מהממים, איך היא חווה את העולם. זה באמת באמת מקסים. אבל בגיל 8 היא ביקשה לדעת את המילים האלה, שאלה מילים יוצאות מן הכלל, באמת. אחת מהן זה יוצא מן הכלל, השנייה זה תופעה, השלישית זה אנרגיה, רפרודוקציה, הנחה, נצח. זה מילים שקשה מאוד להמשיג אותם, קשה מאוד לחבר אותם. נגיד מילה כמו מים, היא למדה על ידי זה שנתנו לה לגעת במים, ואז היא הבינה את החיבור בין הקידוד שקודדו לה על היד לבין המים. אבל איך אפשר להסביר לילדה בת 8 שלא רואה, לא שומעת מילים כאלה? אני הרגשתי שתהליך העבודה שלי הרבה פעמים מדמה קצת את התהליך שלה, של הבנת השפה. כי אני מתחילה גם כן מתוך החושך, מתוך עיוורון. אני מתחילה ממילים או מדברים קטנים, ולאט לאט אני מחברת דברים, ופתאום נוצר נרטיב ונוצרת סביבה. אז זאת העבודה הזאת. רצית להראות לנו גם עבודת וידאו קטנה, נכון? כן, הנה היא מגיעה. אז בעצם מול הספרייה ומול המדפים שאוחזים גם חומרים אורגניים וגם צילומים וקולאז'ים, מול החלק הזה בחלל ניצב החלק השני. את רוצה לומר על זה משהו? אוקיי. בחלק השני, בעצם העבודה המרכזית בחלק השני היא עבודת וידאו שצילמתי באנדרטה של מרדכי אנילביץ'. הספרייה הראשונה של הקיבוץ, מסתבר, מתוך החיפוש שלי בארכיון של הקיבוץ, ישבה בתחתית מגדל המים. וכשמגדל המים הופצץ ב-48, הספרן המיתולוגי של הקיבוץ, אליהו, נשאר בקיבוץ יחד עם עוד כמה אנשים, והוא ראה שכשמפציצים את מגדל המים, מתוך החריכים של מגדל המים, החלו לעוף הדפים של הספרייה. אני רוצה להקריא ציטוט שלו, שהוצאנו מתוך אלון הקיבוץ ששמור בארכיון, בימי הקרב, ציטוט של אליהו הספרן, על הוויד שהוביל ליצירת הוידאו הזה. בימי הקרב פילחו פגזי התותחים את קירות הבניין של מגדל המים, והעיפו את דפי הספרים כנוצות לכל עבר. ישבנו על הגבעות, וכדמעות המים שפרצו מהבריכה, גם עינינו דמעו. זה מצמרר בעיניי, כי זה מין איזשהו רגע כזה, שהוא מלקט במשפט אחד את הקשר שנמצא בקיבוץ הזה, בין חומר לרוח, בין מלחמה על הבית, על החיים, על הקיום, לבין מלחמה על הרוח, על הידע, על התרבות. זאת אומרת, הספרייה הוצבה מתחת למגדל המים, שהוא עצמו מקור החיים של הקיבוץ. את מתחילת הקמת הקיבוץ הדברים נקרחו אלה באלה, תופעה שאנחנו רואים אותה בהרבה קיבוצים שחוזרים על עצמם, כן? תופעה שחוזרת על עצמם בהרבה קיבוצים, שבה כשמקימים את הקיבוץ, הרבה פעמים לפני שבונים בתים לתושבים, כבר יש איזשהו בית תרבות או אפילו מוזיאון בחלק מהקיבוצים. והילד, המשפט הזה הפעיל את דמיונה, האמת גם מדמיוני, נסה לצלם את הוידאו הפשוט והאפקטיבי הזה לרגלי האנדרטה. להראות אותו. לא, אני צריכה לעשות סטופ שייר ואז להיכנס אליו, נכון? שנייה אחת. מה נעשה? סליחה, שנייה, יש לי פה בעיה קלה. אתם מצליחים לראות? תעשי פול סקרין כמו שעשית קודם. כן, כן, אבל איזה... לא, אני צריכה לעשות את הפול סקרין עוד פעם. לא, סליחה שנייה. מה שאני רציתי לומר שאנחנו לקראת סיום, ולמי שיש שאלות יכתבו לי בצ'אט כמו אלון, אז אנחנו ננסה למצוא כמה דקות לשאלות.
אני אספר בינתיים, בזמן שאיילת מחפשת את הוידאו, שהתערוכה הזאת היא בעצם, הנה. אתם פשוט. רואים את זה? כן. אוקיי. שזכינו לפתיחה מלאת אנשים מפה לפה, גם הודות ליום הולדת של שולמית הספרנית, שנחגג, שוב, התלכד עם יום הולדת 80 של הקיבוץ, התלכד עם התערוכה של הילד בתוך גלריה, שהיא עצמה אתר הנצחה לבת קיבוץ פרטית שהייתה יקרה לאימה, וזה מתלכד עם כל אתרי הזיכרון והנצחה שעוטפים את הגלריה הזאת, ושאני חווה אותם כבר 13 שנה, אז זכינו לפתיחה מלאה מפה לפה, אבל מאז הגלריה עומדת סגורה, התערוכה של הילד עומדת סגורה, זו החשיפה הראשונה שלה מאז הפתיחה. התערוכה שאמורה הייתה להיפתח אחריה, סליחה שאני חושפת, היא תערוכה שהייתה אמורה להתייחס לדגמים של האנדרטה של אנילביץ', כן? שנוצרו כקיץ על הפסל הזה ולא נבחרו, היא הייתה אמורה להיקרא האנדרטאות הסמויות מן העין של נעמה רוט. זאת אומרת, זו גלריה שממשיכה להתייחס להיסטוריה של הקיבוץ, לקיוב של הקיבוץ, להווה בקיבוץ, ויש שם אין ספור מקורות השראה, כי מ-48 ועד היום, הטראומה עדיין נחווית שם, עדיין מורגשת שם, ואולי, את יודעת, אני לא רוצה לנחש, ואולי זה אחד הסיבות שהביאו לנס, שדווקא הפעם, הטבח הנורא דילג על הקיבוץ הזה. אני חושבת שאפשר לסיים בדימוי המצמרר הזה, ולתת אפשרות לשאלות למי ש... כן. אני מקווה שנצליח לראות את התערוכה. אני הכי מקווה שאנשים יוכלו לשוב לביתם ביד מרדכי קודם כל. שאלה גדולה, מה קורה עם הגלריה אחרי? את יודעת, אומנם היא לא נחרבה, אומנם היא לא חטפה פגז ישיר והבית לא נשאר. יש הרבה שאלות רבית, אבל קודם כן? כל, כן? השאלה המרכזית היא גם בשאר הקיבוצים בעוטף, בטח. וגם דיברנו עם זיו ילין ועם כל שאר אנשי בארי ושאר מישהו, קודם כל, איך אפשר לחזור לשם, מתי נחזרו לשם, איך אפשר יהיה ליצור בית. ואפילו אני, שאני כל כך, אתם יודעים שאוהבת אומנות, והגלריות זה הדבר, קודם כל הבית. ואני רציתי לבקש, אלון, רצית, אתה עכשיו יד מרדכי, כן. ורצית לשאול שאלה, אבל רציתי להתייחס, אני רוצה פחות רק לשאול. לומר, כן, תשאל. קצר. אני רוצה... קודם כל אני רוצה לומר, אני חושב לי שיבוא גם קול מתוך הקיבוץ עצמו, ולא רק אנשים שבאים מבחוץ, כי אנחנו מאוד אמונים על מי אבא קובנר וצפונה, שאנשים עוזרים לנו לתת ביטוי אומנותי לחיים שלנו, בתוך יד מרדכי, ואני חושב שאני אצטרך לכם רק דוגמה קטנה, חג הקיבוץ השנה שהוא יובל ה-80, זאת פעם ראשונה שאנחנו כותבים ויוצרים מוזיקה, ליובל של עצמנו, ורק הבאנו במה אחד מבחוץ. בשנים הקודמות תמיד הבאנו אנשים חיצוניים, ויש מסורת ארוכה ליד מרדכי בעניין הזה. אני רק רוצה להתייחס מאוד בתמצות למושג של רלוונטיות בהקשר ההיסטורי, כי יד מרדכי חוותה אבל מאוד כבד בקרב של 48, ועמדה חמישית מהאוכלוסייה שלה. ואם סופרים את הפצועים ואת הפוסט-טראומטיים, אז זה הרבה הרבה יותר. ואני אומר את זה מתוך אדם שמתבונן בתוך הקהילה שבה הוא חי, ואומר שאנחנו בעצם מתמודדים עם זה עד היום. ואני מסתכל על בערי ועל ניר עוז ועל כפר עזה, שהולכים לעבור חוויה מאוד מאוד דומה. ואני חושב שיש, הם לא צריכים לקחת את יד מרדכי, לא להעתיק ממנה, לא לעשות את זה כמוה, אני חושב שיש ביד מרדכי ניסיון נצבר מאוד גדול, שאני חושב שצריך לתת לו איזשהו ביטוי, וביטוי אמנותי בעיניי, או מוזיאלי, הוא רעיון טוב, גם לנושא הזה של אבל, כי בין שואה לבין תקומה, יש באמצע חוסן, אבל יש גם אובדן מאוד מאוד גדול. ביד מרדכי מתמודדת עם העצב הזה 75 שנה, ולזה בעיניי צריך למצוא תשובה, שהיא תהיה, תיצור איזושהי שפה חדשה, שבעצם אומרת, התקומה היא גם היכולת לחזור לשגרה, והתקומה היא גם חוסן, והתקומה היא גם שמחה. ממש ללמוד איך לחזור להיות שמחים מתוך העצב. וזה בעיניי... אורן, אני חושבת, מחייך עכשיו, נכון, אורן, אתה פה איתנו? אתה בוודאי מסכים. כן, אני פה. אתה מסכים אולי לגישה של אלון? אני מסכים לגמרי, כן, בוודאי. אני רוצה להודות לכם, באמת, תלמידים, קהל,
אנשי יד מרדכי, שאני שמחה שהצטרפו, ועוד. היה ערב מרתק עם הרבה תובנות. תודה לעושים במלאכה, לרבית ולאיילת, שבאמת עשו תערוכה כל כך יפה ומאירת עיניים, ותודה לך, אורן, ההרצאה שלך הייתה מאוד חשובה ומשמעותית, אני חושבת, להמשך הדרך שלנו פה במצב, ונתראה בשבוע הבא, אני מקווה. תודה, עידית, על היוזמה הברוכה וואו, שאת מצליחה בכלל לתפקד ולנוע במצב הזה ולייצר זה כשאני לא מצליחה לתפקד. ולייצר תוכן ומשמעות מתוך הריק הגדול הזה, כל כך מזדהה עם מה שאלון אמר. קשה מאוד. אובדן, נורא. ממש, כן, ממש. תודה. אבל העשייה מרתק. תודה, היה מרתק. תודה, להתראות לכם. תודה רבה לכל מי שבא, תודה. תודה, להתראה בשבוע הבא. מקווה שיהיה שבוע קל יותר. תודה רבה. יהיו לנו בשורות השבוע. שיחזרו החטופים הביתה. נישאת תפילה מפה. להתראות. תודה רבה רבה. להתראות.